דוקטור חי איתן כהן, אני רוצה לדבר איתך שנייה אחת על מצבו של ארדואן, כי מה הדיווחים הכי אחרונים שקשורים לעניין הזה? אתה שואל לגבי הבריאות שלו? לגבי הבריאות שלו, קודם כל, לא כל כך כותבים בטורקיה, פשוט מתחת לארמונו, לפי הדיווחים ולפי תיאוריות קונספירציה, יש בית חולים מאוד משוכלל, כך שאתה לא תוכל לתפוס את ארדואן לצד איזשהו בית חולים. אני חייב לעצור אותך שנייה אחת, כי אני רוצה לעבור לאנקרה. אז חוזרים אליך, ואתה מדבר על מצבו, ואתה אומר, לא ממש יודעים, אנחנו מניחים שהנשיא יפגוש אותו ויוכל לתת יותר. נכון, אבל לא נראה לי שיתנו לנשיא שלנו לרדת לקומה מינוס אחד לבית חולים שדה של ארדואן. אבל אם כולם מדברים פה שארדואן הוא בעצם האדריכל של האסטרטגיה הזאת, של החימום יחסים האזורי, אני חושב שקצת טועים. אני חושב שהאדריכל העיקרי זה כמובן שייך מוחמד בן זייד אל נחיין, המנהיג של איחוד האמירויות. בנובמבר האחרון שייך מוחמד בן זייד ערך ביקור באנקרה, ושם הוא הכריז על 10 מיליארד דולר של השקעה. בהתחשב העובדה שהכלכלה הטורקית והפיחות של הלירה הטורקית, אנחנו רואים מיום ליום שזה מידרדר. אז מבחינת ארדואן סוג של חיבוק, אבל זה לא בחינם. מוחמד בן זייד דורש ממנו להתאים את המדיניות החוץ הטורקית לרוח של הסכמי אברהם. מי חתם על הסכמי אברהם? איחוד האמירויות, כמובן מדינת ישראל, ומאחורי קלעים, את מי אנחנו רואים? את מצרים. את מי אנחנו רואים? את ערב הסעודית. לטורקיה יש גם יחסים מאוד בעייתיים עם ערב הסעודית בגלל רצח חשוקצ'י. לטורקיה יש יחסים מאוד בעייתיים עם מצרים בגלל ההפיכה הצבאית של עבד אל פתח א-סיסי. אז ארדואן בסופו של דבר יאכל את כל ההצהרות החריפות לאורך כל השנים ששמענו ממנו. עכשיו אנחנו רואים שהוא עושה פרסה ענקית, ומדינת ישראל עכשיו יכולה בסופו של דבר להפעיל עליו לחץ חסר תקדים. הלחץ הזה זה לא רק לחץ ישראלי, זה גם מצרי, זה גם אמירתי, גם של ערב היהודית. זה הזמן ללחוץ על הטורקים כדי שהם יסלקו את ארגון הטרור חמאס. אם אנחנו לא נצליח היום, אף פעם לא נעשה את זה. אבל לא רק חמאס, חזי אל רוס. שוב שלום לכם, אנחנו במשדר מיוחד, ביקור נשיאותי ממש בשעה זו באנקרה. נשיא מדינת ישראל ונשיא טורקיה נפגשים בארמון הנשיאותי. אתם רואים את האירוע הראשון שהיה לאחר נחיתת הנשיא הרצוג, הביקור שלו בקבר של אבי האומה הטורקית. ואנחנו כאן איתך, דוקטור חי איתן כהן. אתה ראית את כל כללי הטקס ואתה אומר, הם פשוט עשו את זה כמו שכתוב בספר. כמו שצריך, הטקסיות פה שם המשחק. וזה בעצם מראה איך הטורקים נותנים חשיבות לביקור הזה. פשוט, כפי שגם כולנו הזכרנו כאן, כל ה... תמונות האלה, לראות את ארדואן עם דגלי ישראל, מה שנקרא שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. זה תמונה שהוא הולך לשלם על זה מחיר מאוד מאוד כבד, מחיר מאוד קשה. זה לא דבר קל בשבילו, אבל גם בואו ננתח את האסטרטגיה שלו. למה הוא בחר בהרצוג ולא בבנט? אם וכאשר אנחנו נלך לאיזושהי הסלמה ברצועת עזה, אפילו עם מלחמת לבנון השלישית, אזי הוא עוד הפעם יצטרך להיכנס בישראל, עוד הפעם מתקפות מילוליות, וכמובן מי שבעצם יקבל את ההחלטות הוא ראש ממשלת ישראל. אז הרצוג יהיה השוטר הטוב, וראש ממשלת ישראל, אם יהיה בנט או לפיד עם מישהו אחר, אז הוא יהיה שוטר הרע. זה אומר שארדואן עדיין מאפשר לו איזושהי יכולת תמרון. אם וכאשר מחר אנחנו נראה את הפיצוץ של הנרמול הזה, אז אני אגיד, הפרטנר שלי היה הרצוג, מי שבגד בי זה בנט, לפיד, נתניהו וכדומה. וזה בעצם מה שקרה בתקופה של ארדואן יכול להתנתן? אני לא חושב שהוא יכול להתנתק מאיראן. שתי המדינות לא נלחמות זו בזו משנת 1639. הוא לא צריך להילחם בהן, פשוט יכול להתנתק מהן. הוא לא יכול, כי הרי קודם כל יש כל מיני הצינורות הנפט והגז שמגיעות מאיראן, ואיראן היא שכנה, הן לא נלחמות זו בזו. אז
תיתן לי סיבה מוצדקת למה שהוא יתנתק. אם הייתי גם במקומו, לא הייתי מתנתק מאיראן. איראן היא מאוד חשובה. אבל גם הוא לא מרוצה מהמעורבות שלה בסוריה ובלבנון. בוודאי, זה יריבות היסטורית בין אימפריה הספאבית לבין אימפריה העות'מאנית. המשחק הזה לא התחיל עם ארדואן, עם כל הכבוד ויש כבוד. ועכשיו ארדואן חייב בסופו של דבר לעצב את המדיניות החוץ הטורקית מחדש. עצם הנרמול היחסים עם ישראל, זה אומר שהוא מצטרף לציר של הסכמי אברהם. זה איזשהו צעד נגד איראן. כולנו יכולים להבין את זה. ושם המשחק פה, כן. סוריה וגם צפון עיראק. יש שם בסיס צבאי טורקי בשם בשיקה, ויש שם חשתי שעבי של האיראנים. עושים שם בעיות קשות לחיילים הטורקים. פרופסור, אני גם רוצה להתייחס למה שנשיא הרצוג אמר. הוא אמר כבוד הדדי. אני ספרתי את המילה הזאת, שלוש פעמים הוא אמר כבוד הדדי. כי בעשור האחרון, לא ראינו כבוד הדדי ביחסים, לפחות מצד הטורקי לצד הישראלי. והטורקים נותנים לדבר הזה מאוד חשוב. איך שותים, אנחנו שותים לחיים, נכון? הטורקים שותים שרפה. שרף זה אומר כבוד. הטורקים נותנים חשיבות רבה למושג של הכבוד, ופה זה שם המשחק. סוף סוף הוא שם את זה על השולחן, ואני חושב שמדינת ישראל חייבת להבהיר התוקפנות המילולית מצידה של טורקיה לכיוונה של ישראל. אנחנו חייבים לשים לזה סוף. דוקטור ישעיהו.